להיות שם. כשאומרים ל"ג בעומר מתכוונים לחלקה, כשמתכוונים לחלקה אומרים מירון, כשמדברים על מירון מדברים על אנשי מירון, ואם אנחנו מדברים על אנשי מירון אנחנו מדברים על הרב שרגא שניצר, יושב ראש עמותת אוהל הרשב"י במירון. הרב שניצר, בוא נחזור עשרות שנים אחורה. אתה הגעת למירון בפעם הראשונה בגיל? 3. אני בגיל 3, לפני ל"ג בעומר, היה לי 41 חום. וב-41 חום ברור שבן אדם אפילו לדבר לא יכול, קושי לדבר. שכבתי במיטה ללא יכולת לזוז. מאיפה היו צריכים להביא אותך? מירושלים? מבני ברק. מבני ברק. בני ברק. בני ברק, כמה הייתה גדולה בני ברק? כפר גדול. בדרך מבני ברק למירון בימים ההם? ארחו כמה שעות טובות, וחוץ מאשר ארח כמה שעות, עם איזה מכונית נסו? מי שזוכר? עם טייגר, עם אוטובוס טייגר. לא נסענו עם טייגר, אבי זכרונו לברכה, לרגל המצב, הזכיר מונית, המוניות השחורות הכבידות, שעשו רעש כמו טרקטור, ואז כמעט ולא היה נכנס לבני ברק רכב. אולי פעמיים ביום נסע אוטובוס? אז בבוקר, בשש בבוקר הגיעה המונית, וכולם אמרו לאביו, את הרופא אמא שלי הביאה, שזה מסוכן, גם בבית זה סכנת נפשות, בפרט לנסוע בכזה מצב למירון. אבל אבי, הוא היה תלמיד חכם עצום, ענק, היה לו אתר הוראה מכל גדולי קרוקה. אבל ברבי שמעון בר יוחאי היה לו אמונה פשוטה, כמו בן אדם פשוט, כאילו לא יודע שום דבר. ועטפו אותי עם שמיכה, ולקחו אותי על הידיים, כי ללכת לא יכלתי, ושמו אותי במונית, ואחרי צהריים, ל"ג בעומר יצא בדיוק כמו השנה, יום שישי, והגענו 3 שעות בערך לפני שבת, כל השכנים, כל העיירה כמעט, יצאו החוצה, שמעו את הרעש של המונית, רצו החוצה, ואמא שלי שתהיה בריאה, רצה גם החוצה, לראות מה קורה איתי. פתחו את הדלת של המונית, קפצתי החוצה מהמונית, ורצתי לאמא שלי, ואמרתי לה, תראי, עשו לי פייס. אני בטוח שיש לך המון סיפורים לספר על ישועות ועל ניסים ונפלאות שקרו לאנשים שפונו דרככם, ובכלל שאתם יודעים על בן אדם שנמצא כל הזמן במירון ושומעים המון סיפורים. שתף אותנו, הרב שניצר, בסיפור אחד שבאמת אנחנו נבין עד כמה באמת הדברים הם גבוהים וגדולים. לזוג היה ילד בגיל 3 חודשים שכל הגוף שלו נהיה אדום. אדום, ממש אדום. כמו זה. כל הגוף, מכף רגל עד ראש, ועל הראש היה לו שומנים וכילוף אור, והשערות התחילו לצאת. ולא עזר שום דבר. רופאים, פרופסורים, לכל הפרופסורים והרופאים שיש להם עניין באור וכל הדברים, הלכו, לא ידעו מה זה. זה ברור שנתנו לו כל מיני דברים, הרופאים נתנו לו כל מיני דברים, אבל לא עזר שום דבר. יום אחד בערב, האבא הגיע הביתה, אז האמא אומרת לו, בוא תראה את הילד. מה קרה? אז אמא, בוא תראה. והם נכנסים לחדר של הילד, והאמא תופסת את הראש של הילד ומותחת אותו קצת כאן, ורואים כאן, כמו דרך זכוכית, אתה רואה הכל, אתה רואה את הבשר, את הגידים, את הכל, מחזה נורא ואיום. האבא רץ החוצה מהבית, ברח מהבית, והיא רץ אחריו, לאן אתה הולך? אני הולך לרבי שמעון בר יוחאי. זהו, לא יכול יותר לראות. עד כאן עוד איכשהו, אבל זהו. הוא מספר, היהודי הזה, שהוא עלה, תאר לך איך שהוא עלה את ההר, ואיך שהוא הגיע לרבי שמעון בר יוחאי, מספר שאף אחד לא היה שם בערב. ולקח תהילים, ואמר פרק אחד תהילים, אני גם לא יכול לתאר לך איך שהוא אמר את הפרק הזה, ויותר מזה לא יכל להגיד.
רק אמר, ריבונו של עולם, בזכות הצדיק הזה, תשלח רפואה לבן שלי. והוא מספר איך שהוא אמר את זה, הוא ראה כמו ברק, נהיה אור עצום לרגע, והוא נהיה שמח. הבן אדם נהיה שמח, פשוט נהיה שמח. ולרגע הוא לא קלט איפה הוא נמצא. הוא פתאום רואה את הציון לפניו, הוא נתן נשיקה והלך הביתה. הגיע הביתה, אמר לאשתו, תשמעי, יותר את לא נותנת לו, לא משחות, לא תרופות, כלום. הילד צמא, רעב, צריך לרחוץ אותו, לחתל אותו, ולא מעבר לזה שום דבר. אז היא אומרת, מה קרה לך? מה יהיה עם הילד? אז הוא אמר לה, תשמעי, כך וכך ראית את זה רבי שמעון בר יוחאי, והוא מטפל בזה, תעזבי, אל תתערבי. וישבו עד 3 לפנות בוקר, והוא אמר לה כל מיני דברים, מה שכתוב הרב שמעון בר יוחאי, בגמרא, כדאי רב שמעון לסמוכו לו, ויכול לפתור את כל העולם מן הדין, ומה שכל הצדיקים אמרו על רב שמעון בר יוחאי, ומי לא נסע לרב שמעון בר יוחאי, הארי הקדוש, אור החיים הקדוש, אביס יוסף הקדוש, הם נסעו, אז הם לא נסעו סתם. למקומות אחרים כמעט לא נסעו, לרבי שמעון בר יוחאי נסעו וראו שמה, רבנו עובדיה ברטנורא כותב, 4 עקרות נפקדו והרבה חולים נתרפאו בנדר ונדבה שנדבו לאוהל הרשב"י. אז תתני לרבי שמעון לעשות את שלו. 3 לפנות בוקר הם הלכו לישון. ב6 בבוקר התינוק היה תינוק, אם הוא רצה משהו, הוא בכה, כמו כל תינוק. הוא בוכה, האמא קמה, הולכת תינוק, מתחילה לטפל בו, פתאום יוזפת אותו, רצה מהר לבעל, תקום מהר, תזול ידיים, ותבוא תראה מה קורה עם הילד. מה קרה? תקום לבד ותראה. אז הוא מספר שהאדום הזה נהיה ורוד. הרבה יותר ורוד מזה. זאת אומרת, הרבה יותר בהיר. על כל הגוף בפעם אחת. בתוך 2 שבועות הכל עבר בלי כלום. עכשיו, הבעל אמר לאישה, תעשי תמונה. אז היא אמרה, אני לא יכולה עוד. מיד, תעשי תמונה, שיראו. רק אחרי 1 שבוע, שכבר נהיה קצת יותר טוב, אז היא יכלה לעשות תמונה, ואני אראה לך את התמונה. אתה יכול לראות שהשערות מכל מיני מקומות, ותראה את הפרצוף שלו, רואים כמו אחרי שריפה, כלופי אור. זה 1 שבוע אחרי כן, 1 שבוע אחרי זה, אחרי התמונה הזאת, האור שלו חזר להיות. והילד הזה, היום הוא אבא ל5 ילדים. והחמישה ילדים האלו, הם הנכדים שלי. מדהים. הארגון שלך, עמותת אוהל הרשב"י, איפה פוגשים אתכם שם? מה אתם עושים שם? בימים של חול, בימים של שבת? מועד. אני יכול להגיד שהעמותה שלנו היא עמותה היחידה שפועלת 24 שעות במירון במשך כל השנה. אפשר להגיד חוץ מפסח. אבל חוץ מפסח, כל השנה 24 שעות, בן אדם בא באמצע היום, בבוקר, בערב, באמצע הלילה, יש שם קפה, תה, עוגות, עוגיות. איפה אתם נמצאים? בחצר, בכניסה, בשערים? בחצר, בכניסה, לפני הכניסה לציון. אני מתאר לעצמי שבין הצופים שלנו יש גם כאלה שזקוקים לזיווגים, לרפואות, לפרנסה. יש גם סגולות לזה או שהחי רואות לטוב להכל? זה צריך לדעת שזה סגולה. סגולה זה לא כדור. סגולה זאת אומרת פותח פתח. צריך לדחף לתוך הפתח. צריך לבקש, צריך לעשות עוד מעשים, אבל זה הפתח הראשון להיכנס. אנחנו רוצים מאוד להודות לך, הרב שרגא שניצר, שניאות לשתף אותנו במירון שלך, איש מירון. תודה רבה, תודה רבה.